ישיבת בו. הייתי רוצה להבהיר נקודה אחת שאולי לא הובנה כראוי. Just do it. ואני רוצה פשוט להבהיר שעל מנת למנוע היווצרות רושם מוטעה ביחס לעידוד על ידי גורמים בבנק ישראל, ואני רוצה לומר שאף אחד מהמפקחים על הבנקים לא עודד את הוויסות. בשנים 81 ו-82 היו לי שיחות שוטפות עם המפקח על הבנקים באותם השנים, מר עודד מסר, וגם עם גורמים אחרים כגון יושב ראש הבורסה מר מאיר חט. ומה שלמעשה נעשה שקיבלתי תמיכה בעמדתי שאנחנו לא יכולים לרדת לבד מהוויסות, ולמעשה זאת הייתה עיקר ההתייעצות שלי באותם הזמנים. ואפילו קיבלתי אז אישור מבנק ישראל, מהמפקח על הבנקים, להקים חברת חוץ מיוחדת שישמש כמכשיר זו שאלה שתופיע. אם חבריי לא ימצאו אותה, אני אחזור אליה. וכפי שגם הדגשתי בדבריי בשנת 83, בשנת 83, בפגישה אצל המפקחת של אז, של אותם הזמנים, עם הגברת גליה מאור, השאלה היא למעשה עמדה בצורה אחרת לגמרי. וכפי שהסברתי את זה, ואני רק מוצא לנכון להעביר את זה עוד יותר שיהיה ברור, שלא היה דיון על אפשרות ריאלית של ירידה מהוויסות, וההתייחסות הייתה במיוחד, כפי שאמרתי את זה ואני רק מוצא לנכון להדגיש את זה, על המצב המיוחד שאנחנו באותו זמן היינו נתונים. טוב, זה כבר מחייב שאלה נוספת, כמו שאדוני הוסיף לנו הסבר. התרשמותנו בשלב הנוכחי, זה כמובן נתון עוד לכל ההסברים שנקבל בהמשך, אנחנו רק מתחילים ולא מסיימים, היא שלמעשה כל הבנקים ללא יוצא מן הכלל ראו את הסיכון שבביסוד, ראו בעיקר בגלל מספר משברים שהיו ואשר הביאו את הבנקים למצב מאוד לא נוח. אז חוזרת אותה השאלה אשר בה אדוני נשאל קודם, לפני ההפסקה. מנהלי בנקים, שבסופו של דבר מלאכתם היומיומית היא בזה, ראו כולם את השלילה שבביסות, בעיקר כפי שזה התפתח בשוק ההון בארץ. והנה אנחנו בכל זאת עומדים בפני עובדה שלפחות 4 שנים תמימות אין אנחנו רואים יוזמה, לפחות מטעם הבנקים, לראות מה ניתן לעשות על מנת באופן הדרגתי לרדת מהוויסות, או לפחות ליצור כלים שבשעה קשה, כאשר יופיע משבר כפי שהופיעו בעבר, ניתן יהיה לעשות משהו. והנה, אדוני נשאל הבוקר, לא קיבלנו גם תשובה חד משמעית שהייתה פעולה משותפת של הבנקים, אלא להיפך, עד עכשיו אנחנו יודעים שכל בנק בנפרד אמר אנחנו לא יכולים לרדת או לא מוכנים לרדת. וחוזרת השאלה למקומה, האם זהו טבעי, האם זה נראה מוסבר שכך נמשך המצב שנים. אני אוסיף לזה, נכון, ואין לנו ספק שאתם הייתם במצב שהאמנתם כולכם ש הדבר הזה כבר ממוסד די הצורך, הנה אנחנו מדווחים עליו, הנה אנחנו מקבלים הערות על כך, הנה מישהו מקבל מאיתנו כל הניירת הזו הקשורה בביסות, ולא לוחצים עלינו להפסיק. אבל הבנקים שלהם זה נגע בראש ובראשונה,
לא מצאנו עד עכשיו הסבר או תשובה במסמכים שמונחים לפנינו, והם רבים מאוד, מאות אלפים, שהייתה ערנות לכך שמוכרח משהו לעשות על מנת לא לצעוד הלאה באותו קו שהולך ונעשה יותר קשה. אני בהרחבה הצגתי את השאלה, אבל היא חוזרת למקומה. אני כמובן יכול לדבר רק בשם הבנק שלנו, כי כפי שזה נאמר ובא לידי ביטוי גם בישיבת הבוקר, שאנחנו למעשה לא שותפנו בלבטים שנעשו במשותף על ידי גורמים אחרים. ואני רק יכול לחזור ולומר שאנחנו לא היינו שקטים, וזה גם התבטא בחיפוש אחרי יוזמות. ועצם העובדה שתקופה מסוימת אנחנו נקטנו ביוזמה שבאה לידי ביטוי בהפסקת הפעילות שלנו בלידרים, השיחות שניהלנו באופן אישי עם גורמים בניסיון להתריע ולומר שאותם הגורמים הרשויות חייבים לקחת את היוזמה בידם. לזה לא מצאנו, אדוני אמר שיחות. אנחנו עדיין... אני הזכרתי שיחה אחת ש... סוף מרץ. לא, לפני כן, במשך השיחות שלי שהיו לי, אם זה עם יושב רוב, ולא הייתי, אני פרצתי לדלת פתוחה, אבל אמרתי, אנחנו לא יכולים, אתם חייבים לנסות להביא את כל הגורמים, ומישהו באמת צריך לתפוס מנהיגות כאן. אני חושב זאת הייתה הבעיה. שאף אחד מהגורמים לא תפס מנהיגות שיוביל יביא את כל הגורמים לשיחות רציניות ולא ייפרדו עד שלא ימצאו פתרון. אנחנו בעצמנו לא היינו מסוגלים, למרות שעשינו בפנים כל מיני ניסיונות שאולי זה מצחיק להזכיר את זה היום, שאחד ההצעות היו להתמודד עם הבעיות, עם הרי מה גרם לכל העניין? האינפלציה המשוגעת שחיינו בה במדינה, ושאנחנו לא יכולים להתמודד עם שמירת אלימות ההון בתנאים האלה. אז איך להתמודד? אחד ההצעות שהועלו אצלנו, זה יראה אולי כמצחיק היום, שלנסות לתת דיווידנדות באופן שוטה. זה בא לידי ביטוי באחד ההצעות שלנו, שזה יפצה את המשקיע. כמובן זה היום לא בכתובים, נראה כמצחיק. בכתובים, יש פרוטוקול. וכתובים איזה... אחר כך כשהצטרף לבנק במסגרת יועץ דוקטור שפר, שזה היה כבר נדמה לי לקראת סוף 82, שהוא שימש כמשנה לנגיד בנק ישראל ומשמש עד היום כיועץ שלי במסגרת הבנק, בשיחה הראשונה שלי ביקשתי נקים איזה צוות מצומצם אצלנו ונחשוב איך לרדת. כמובן זה היה מאוחר מדי, לא הספיקו לעשות אפילו ישיבה אחת, מכיוון שבינואר קרה מה שקרה וכל התמונה השתנתה. אבל כל פנים, מה שאני יכול לומר, אנחנו כבנק בודד, כבנק לא מוביל בנושא הזה, ניסינו וחיפשנו דרכים שבכוחנו למצוא פתרון. הייתה ישיבה, שתי ישיבות למעשה, מוקדמות, 81 עד 82. אתם לא השתתפתם באותן הישיבות. זה השתתפו שלושת הגדולים. והייתה הסכמה מצידם באופן וולונטרי למתן את פעולות הוויסות. ידוע לאדוני על אותה החלטה שהייתה? זה היה עם בנק ישראל. אותה ישיבה שנדמה לי, אם זאת הייתה ש... ישיבה שסוכם על הוויסות בגובה האינפלציה פלוס חצי. זה היה ב-83. לא, כן. אנחנו מדברים על 800. אוגוסט 20, אוגוסט 80. אנחנו באותה תקופה לא היינו בלידרים.
טוב, אבל ידעתם על הדבר הזה? זאת אומרת, על אותה ישיבה שבה סוכם, שהומלץ לא לבסט בלידרים, על אותה ישיבה דווחתי. דווח לך. אבל אנחנו אז כבר היינו למעשה, קיבלנו יפה, את ההחלטה. למעשה, ולמעשה לא נעשה מאומה לאחר אותה החלטה, ויסוד, אנחנו יודעים, נמשך כמקודם. אבל וזו שאלה מסכמת את הפרק הזה. גם בסוף מרץ 83, אותה ישיבה, עד עכשיו אנחנו יודעים, היחידה עם האוצר. לאחר מכן, באופן פרקטי, גם כן מאומה, לא נעשה, הוויסות המשיך עד למשבר הגדול. הוויסות אומנם המשיך, אבל אני חושב שבאותה תקופה באמת הוויסות נעשה בצורה מתונה יותר. שאלות כלליות. מדובר אצלכם על כך שהמדינה החזיקה במניות הבנק בתקופה של 73-77. האם ומתי מכרה המדינה את ההחזקות שלה בבנק? מה היו היחסים בין המדינה והבנק מבחינת הבעלות? קודם כל, היסטורית, עצם ההחזקה על ידי המדינה נובעת מאותו התאריך של 69 בעת מיזוג בין בנק המזרחי ובנק הפועל המזרחי ויצירת בנק המזרחי המאוחד. אחד מהתנאים שלנו היה לקלוט את בנק הפועל המזרחי, אז לקבל סיוע בשביל להתגמין, כאן שהמיזוג נעשה לו מתוך, בכיוון שהיו בעיות באותם הזמנים בבנק הפועל המזרחי, ואז המדינה, אחד העזרה שקיבלנו לצורך ביצוע המיזוג, היה רכישת השקעת המדינה במניות הבנק המאוחד, ב 10 מיליון לירו. באותם הזמנים זה היה סכום מכובד. עכשיו, הזכרת שב-77 המדינה עדיין החזיקה, ואנחנו אז יזמנו פנייה למדינה. וזה רק מוכיח את הרצון שלנו בשביל לרסן, כדי ליצור לנו כלים, לרסן את העליות לא סבירות, על ידי קבלת מניות שיהיה לנו מה להציע לציבור. ואז פנינו למדינה, אני לא זוכר בדיוק את התאריכים, והגענו לידי הסכם שהמדינה תעמיד לרשותנו את המניות, ונוכל למכור אותם לציבור. סליחה כבודו, אני שאלתי שאלה, בפרוטוקול מיום 8781, אומר אדון מאיר, אולי כדאי לך, אולי כדאי לחפש דרך לתת פיצוי לבעלי מניות ולשלם את הדיבידנדה באמצע השנה. זה אחד המחשבות שעכשיו הוא הזכיר. זה פרוטוקול 20/81, כן? המדינה העמידה לרשותכם מניות שלה ואתם מכרתם אותם. מכרנו, וכמובן היא קיבלה את התמורה וקיבלה, אני חושב, תמורה נאה. לי היה רעיון יותר פשוט, המדינה יכלה למכור לציבור, אבל זה כבר שאלה. זה בעצם ככה בוצע, אנחנו היינו צינור בשביל... עוד שאלה לגבי היחסים של הבנק עם האוצר, האם באיזה שהן הנפקות מ-80 ואילך, היו התניות מיוחדות של האוצר לגבי השימוש בכספי הנפקות, למשל הפקדה באוצר או התניות אחרות? בהחלט היו התנאות כאלה, אני כרגע לא זוכר. עדיין זו הייתה שאלה של מספר 5. כל תשקיף ותשקיף, אבל הרוב הייתה התנאה של הפקדת חלק לפחות מתמורת ההנפקה באוצר לתקופה מסוימת. בתקופה יותר מאוחרת גם הייתה התנאה בקשר לסחר
נדמה לי פתיחת סניפים גם הייתה איזושהי תקופה של התנאה. הכל פנים לרוב היו התנאות. האם אפשר לבקש, לקבל אולי בכתב, את רשימת ההתנאות לגבי כל ההנפקות? כן, של בהחלט. עכשיו הייתי מבקש לעבור לשיטת הוויסות. עד כמה שהבינותי מהחומר, בתקופה הראשונה נעשה הוויסות באמצעות חברת במן, שהיא חברה ישראלית, בבעלות של, בעצם אלו שהם בעלי מניות היסוד של החברה. לא, חברה מקומית קשורה. שלב יותר מאוחר הוחלט על ויסות נוסף באמצעות חברה בהולנד. האם אתה מוכן לפרט קצת לגבי התקופה הראשונה והשנייה, השיקולים שהניעו אתכם להשתמש בחברה הולנדית וכיצד היא פעלה? כן, ברוב התקופה אז השתמשנו כאמור בחברת במן, שהיא בבעלות הקיבוץ הדתי ואיגוד המושבים, שהם לא זהים עם בעלי מניות היסוד. ובתקופה יותר מאוחרת, בשנת 82, ביקשנו וקיבלנו את האישור להקים את חברת החוץ המיוחדת בשם ששמה היה אורגלו, שהיא רשומה בהולנד. ואנחנו למעשה חלק גדול מפעולת הוויסות ביצענו באמצעותה על ידי העמדת אשראי במטבע חוץ ברשותה של אותה חברה. כלומר, הבנק המזרחי המאוחד העמיד אשראי במטבע חוץ לרשותה של אורגלו, והיא רכשה מניות. כן. במטבע, זאת אומרת, הסכום הזה הומר עוד פעם למטבע ישראלית, ובסכומים הללו נרכשו מניות. כן. אולי אתה מוכן להסביר לנו מה הסיבה לטכניקה הזו, באיזה מידה היא הקלה עליכם, מדוע השתמשתם בשיטה הזו? אגב, אורגלו היא חברת בת של במן, זה רק לצורך הפורמליות, והיא הקלה עלינו בתחום הנזילות. במקום לעשות את הביסות, את הקליטה של המניות במידת הצורך בשקלים או בלירות ואחר כך בשקלים באמצעות החברה הישראלית, אנחנו הדפנו לעשות את זה במטבע חוץ באמצעות החברה הזרה. יורשה לי, אם זה מטבע חוץ שלכם, האם לא יכולתם ישירות להמיר מטבע חוץ ולהשתמש בו לרכישת מניות? טוב, היינו צריכים איזה כלי שבאמצעותו לקנות במקום במן, שהיא חברה ישראלית, כלי שבאמצעותו אנחנו נקלוט את המניות. זה שאלה טכנית. אבל כאן אני מוצא בדוח בנק ישראל מ-27 במאי 83 בדף 3 נאמר כאן ככה: כפי שנראה בלוח להלם, מתחלקת סך התמיכה במניות לתמיכה של 1.8 מיליארד שקל במחירי שוק ישירות על ידי בנק המזרחי, ו-3 מיליארד על ידי חברות אחרות, כאשר הבנק מקפיד שלא ייווצר מצב שבו תחזיק חברה מעבר ל-10% ההון. טוב, זה ברור לנו. עכשיו, כאן אני רואה שיש החזקה ויש תמיכה ישירות על ידי הבנק. כך נאמר לנו כאן באותו... זה ודאי תפחות. אני חושב שהחזקה ותמיכה זה של מניות הבנק זה נעשה רק על ידי חברת או במן או בשלב מאוחר יותר אורגלו. זה בדיוק מה שמפליא וזה בדיוק מה שהביא אותי לפחות לסמן לי את הדבר הזה, שבנק ישראל, זה בנק ישראל העביר לכם את אותן הערות של הביקורת והערכת מצב. וכאן נאמר במפורש
ישירות על ידי בנק המזרחי במיליארד ושמונה מאות. היו החזקות של מניות מסוימות שנעשו ישירות על ידי הבנק, כדוגמת המניות של בנק טפחות, שאומנם לא היו בביסות, אבל הבנק החזיק כמות מסוימת של מניות, וזה הוא החזיק ישירות במסגרת הבנק. ואני חושב שאותו הדוח מתייחס למניות האלה. לא, הוא גם מהדברים, גם מהמסמכים המצורפים לכך, גם מהמסמכים המצורפים, זה נראה שמדובר אינו על תמיכה ישירה על ידי הבנק. אלה המילים. לאיזה דוח, אדוני? זה דוח מהגברת אתי גליה. אני חושש שיש לנו, אני מקווה שיש לנו יותר מה שיש לכם. כן, אבל העובדה נשארת עובדה. אולי אם נראה את הדוח, אולי נוכל לבדוק ולהתייחס אליו, להסביר אותו. אין מניעה. או שאחר כך לא נפסיק כרגע. בבקשה. יורשה לי לחזור לשאלתי. הבנק גייס מקורות במטבע זר, העמיד אותם כאשראי לרשות חברת הבת, וזו רכשה מניות. וזו המירה אותם במטבע ישראלית ורכשה את המניות. האם המקורות של מטבע זר היו ספציפיים לגיוס כספי לצורך הביסות, או שהיו הלוואות או פקדונות שהבנק גייס לפעולות הרגילות שלו? זו הייתה שאלה של מספר 5. המקורות היו מקורות שגייסנו אותם במסגרת הקשרים שלנו בקווי אשראי ויחסים עם גם עם השלוחות שלנו במידה מסוימת, ו הם כמובן גויסו במיוחד למטרה זו. כדי לווסת את המניות. כדי לעמוד באותו, לבצע את המדיניות שאנחנו היינו נאלצים לבצע באותה תקופה. זה ברור לגמרי, אני מתכוון למה שנאמר כאן. אני סימנתי, רק יש לי כל מיני דרכי סימון שלי. אז שם בקו אחד מסומן מה שאדוני ציטט, אבל כאן זה מסומן הכל בקווים גדולים. אדוני סבור שזה מתייחס... זה בטוח, זה לא... אדוני, אני לא הבין אותי זאת כך. אין שאלה, אנחנו לא יכולנו להציג ישירות בבנק. זאת, סעיף 139 אנחנו מכירים כולם. יש בעיה משפטית, אבל היא לא שייכת לעניין עצמו עכשיו. טוב, טוב דבר כזה לברר, כי אחרת מתקבל רושם, לא מדויק. שאר השאלות שלי מתייחסות לפרוטוקולים של ישיבת ההנהלה, אז אני מבין שהם נמצאים לפניך, אז נוכל אולי לעקוב יחד. השאלה הראשונה מתייחסת לישיבה מה-21 למרץ 82. מדובר שם על על הסניף בשוויץ. ואתה מצוטט, אתה מדבר על כך שנעשתה עבודה טובה בשוויץ, תוך קשיים אובייקטיביים, אנחנו נמצאים בגירעון בנפח ומתוחים בנזילות בהשפעת האשראי שנתנו לפתיחת תוכניות חיסכון וכן בסכומים המושקעים בביסות המניות. אתה מוכן אולי לפרש, האם זה סכומים שעמדו לרשותכם בשוויץ? לא, אני רוצה להבהיר, אין כל קשר בין הרשא לסייפר.
זה דוח כללי שבאותה הזדמנות במקרה מסרתי דוח על הפעילות בשוויץ, מכיוון שכנראה קיבלתי בברכה את מר נאס, שהוא משמש כמנהל הבנק בשוויץ והיה נוכח בישיבה, אני מבין ככה. ולכן התייחסתי לשוויץ, אבל אין כל קשר, אגב, ושוויץ לא הייתה מעורבת בביסות המניות שלנו בכל צורה שהיא. היות ובפרוטוקול אפילו, יש רק פסיק, אפילו לא נקודה בין הזכור שוויץ והחוסר בנזילות, אני העליתי את השאלה. אבל בכל זאת אתה בהמשך מדבר על כך שבינתיים נושא הביסות הוא על סדר היום, ובינתיים אנחנו נעזרים בהלוואות תושבי חוץ. כלומר, זה בעצם אישור למה שאמרת קודם לכן. הייתי רוצה לעבור לפרוטוקול מ-16 ל-6-82. כן. כאן יש לי כמה שאלות. מר אונגר בדיון עושה חשבון שירידה מהביסות צריכה לעלות ב$3 מיליון הפסד, פלוס נזקים נוספים שיפגעו בבנק ובתדמית הבנק. האם אפשר לדעת כיצד מגיעים לאותם $3 מיליון הפסד? האם זה הפסד עוני או שהפסד בחשבון השוטף של הבנק? אני ארשה לעצמי, לא אוכל לענות במקום מכאן שאני צריך פשוט לרענן את הזיכרון ולבדוק את רקע הדברים ש... זאת אומרת, את החישוב על סמך מה זה נאמר. על כל פנים, אני רוצה רק להזכיר שהישיבה הזו הייתה סמוך לפריצת מלחמת שלום הגליל. כבר אחרי. או אחרי, והיה מדובר על המס מחזור של 2%, שחרור המניות מבסטות, או לא אי שחרור. לכל פנים, את השאלה הספציפית, אני אחזור אחרי בדיקת התשובה. הייתי גם רוצה להפנות את תשומת לבך להצהרה מאוד דרמטית של מר מירון באותה ישיבה, שהוא אומר, צריך לומר היום לציבור בצורה הגלויה ביותר, כשאנחנו מחזיקים במניות, שנוצר מצב שאינו תלוי בנו, ושל כך אנו מפסיקים את הוויסות, ולתת את הנימוקים על כך, את כל ההסברה האפשרית, מדוע אנחנו עושים את זאת. יחד עם זה, לתקוף באותו זמן את אי ההיגיון שבוויסות של יתר הבנקים. מה הייתה התייחסותך לאותה הצעה? משפט קצר אחרי זה שאומר מה שהייתה התייחסותי, וזה באמת מאוד קצר, אבל ברור שאותה שאלה הטרידה את כולנו באותו זמן ולאורך כל הדרך, וברור שלנגד עיניי היו השלכות האפשריות של ירידת הבנק באופן עצמאי, ובאותו זמן גם אני חושב שזה נאמר גם כאן, נראה שהאוצר לא מעוניין שנשנה במצב חירום שבו אנו נמצאים את הכיוון. זאת אומרת, אני הייתי חייב לקחת... מבקשים שתפסיק לשנייה.